טוב, אז ומה קורה חברים? כאן מקסימום אנחנו משחקים במיינקראפט. אז אין לי פשוט יותר פה מיטה. בואו נראה, בואו אני אסייר לכם מה עשיתי פה. עשיתי פה מזרקת לבה כזאת יפה, ולידה עשיתי מזרקת מים. אם אתם שואלים למה אני רואה ככה, זה בגלל השיידרס, כי בשיידרס רואים את הדברים פה מדליק. פה זה החדר צ'סטים שאני בונה. פה אני בונה חדר צ'סטים. פה יש לי ספרייה כזאת. אני בונה את הגג עכשיו של חדר צ'סטים איתכם אני אבנה. ואני אראה לכם גם את הבית שלי שבניתי. אם אתם שומעים את אחי גם הוא יצלם. ואם אתם שומעים את אחותי גם היא מצלמת עכשיו, אז אני אשאיר לכם קישור לערוץ שלה. למה זה לא שם את זה? אני אעלה למעלה. עושים פה כבר צל אותי. כן, אז אם אני לא היחידה שבמיינקראפט משחקת את הבנות, אז תודיעו לי מי עוד משחקת שאני לא יודע לעשות את זה. אני אשאיר לכם גם קישור לסרטון של נטלי עשתה, שהיא במיינקראפט. בואו אני אראה לכם עכשיו את הבית שלי. אל תתייחסו לזה, פשוט אחותי מקרנה אחת את הרב. בואו, זאת הכניסה. פה יש לי צ'סט מפוצץ בדברים, פשוט העמסתי על האינבנטור שלי. יש לי פה פרנס, קרפטינג טייבל, צ'אנקינג טייבל ושירותים. בואו נלך להתפנות רגע. בואו אני אעשה בי חנות צ'סט. רגע נוריד את זה, אני שם את הראש. אז מה עוד יש לי? כן, שלא צילמתי הרבה זמן סרטונים כי החלפתי טלפון חדש והבורגר עשיתי חדש. עכשיו השירותים כן, אז מצטערת שלא צילמתי הרבה זמן. ובבקשה, אם אתם רואים את הסרטונים שלי, פשוט אני כל פעם נעלבת כי אתם מעליבים אותי בתגובות רעות וזה לא נעים לי. אז מי שלא רוצה לראות את הסרטונים שלי אז שלא יצפה, אני לא מחייבת אף אחד. אני יכולה לצלם מה שבא לי. אז בוא, אני לא שם כפתור. אז בבקשה, אם אתם לא אוהבים את הסרטונים שלי, אז בבקשה אל תגיבו תגובות רעות, כי שלחו לי למה את לא היה לי קניות של בית ספר, אני אעשה לכם קישור, ואיזה אחד התחיל להעליב אותי וזה. קיצור, מה אני צריכה? אני צריכה צ'סט. עכשיו אל תתנו לי תגובות רעות, אני לא אוהבת את התגובות הרעות. עכשיו חושך, אפשר עכשיו לישון. כי אני פשוט, אני לא אוהבת, כי אני נעלבת בהם. תנו לי לישון. תודה תגובות רעות, אז אני נעלבת. בוקר טוב עולם. בואו אני אראה לכם את השיידרס מבחוץ. כן, אז בבקשה, אם מישהו פה רואה את הסרטונים שלי, בבקשה לא להעליב אותי. וזהו. עכשיו תראו את האש ואת המים איזה יפה. טוב, בואו נמשיך. מה לא שמתי? את הבלוק הזה. אני שמה 2 צ'סטים, לא, 4. בואו נשים את הבלוק הזה. ככה. חדר תיבות נעשה ככה עד לפה. ומפה, אני עושה את החדר תיבות, כן, לבן, שבקושי אני רואה משהו בגלל השיידרס. כן, השיידרס האלה מוסיפים המון, אבל המון יופי. כן, אז אני עושה 4 צ'סטים, משהו יותר חכו. מאוד שיידרס, יפה פה, אתם לא מבינים. אבל אם אני אצטרך אז אני אוסיף. יפה, מצטער על זה. מפנים את כל האינבנטורי שלכם. שנייה אני אצא, אני אלך ללבה. למה ללבה? שימי בצ'סט. לא רוצה. כן, אז אם לא הראיתי לכם, אז כאן, איפה זה? שנייה, בניתי את זה. ואני בונה עיר ירוקה, בלי חציבות עצים, בלי כלא. עיר ירוקה, בלי כבישים, בלי מכוניות. אני עשיתי כביש, פשוט ככה אני... פשוט עיר ירוקה. עיר יפה או ירוקה. כמו שאתם יודעים, אז אני יכולה תרנגולות לבאמת. אני לא רואה... כמה תרנגולות. לשיידר. טוב, נבנה חלון. אז אנחנו נחזור למעלה. אוקיי, לשם לא בונים חלון. טוב, אז נחזור את הביתים.
או, 10 ביצים. אחלה, זה היה נעשה טוב. פה חלון טוב. כן, וכאן יש לי בשר וכל זה. נשים גלאס פיינט, כי זה נראה יפה. אנחנו נזרוק את הדברים לכאן. אוקיי. די. עכשיו, איפה נעשה את הכניסה? די. אני אומר לשמה. וביי. אתם צריכים להיות ריקים. עכשיו. שנייה. אוקיי, זה לא סימטרי. כן, שכחתי להראות לכם משהו חשוב. שאני בעצמי בניתי כפרה עליי. כן, אז בניתי חוות... יש לי רעיון מה לעשות. אוקיי, אני אקח את הסלאב. בניתי חוות חיטה. נו, זה לא נסגר לי. יופי. עמוד כבר הפרח. חיטה וזהו. אני הולך לעשות עכשיו איתכם פה חווה כזאתי. אבל פה זה חדר צ'סטים. יכול להיות, אולי אני אעשה גם, זה החדר צ'סטים כאילו יהיה. אבל יכול להיות, אני גם אעשה... אין לי כזה מה לדבר. יכול להיות, איך קוראים לזה, אני אעשה גם... תציעו לי בתגובות מה אני אשחק, מה לשחק, מה לבנות, מה יש לי. ככה. כן, אז אנחנו נתחיל עם הזרעים. טוב, אז לוקחים... ככה, תאמינו לי, אני יודע מה אני עושה. אני עושה פה כזה יופי. כן, אז אני עכשיו אקח דברים איתי. ככה. עד לפה, ואז... כן, אז אני אחזור אליכם שאני אשים את כל הדברים בתיבות. עכשיו תראו מה עושים פה. ככה. אתם יוצאים מהבית היפה. יוצאים מהבית היפה. רגע, בואו ניקח את התיבות מהתיבה. הנה. אחת אני צריך, לא יותר. עכשיו גם ככה אני הולך להחזיר. אחת. קח את הצ'סט. ככה. נצא. ואם נרצה ללכת לחדר צ'סטים, פשוט נמשיך ישר. ונכנס. כן. אני לא עושה סרטון בינתיים, כי אני אמרתי להם שאני אחזור אליהם, שאני אשים כל הדברים. סבבה, אני עדיין צלם, בוא נשים פה את זה. אוי, טוב, אי אפשר לעשות. עכשיו ככה, בוא נעשה דוגמה. אוקיי. אוקיי, ככה. לא, בא לי לחסן דברים בצ'סטים. טוב, אני כבר חוזר אליכם. אני אשים פה את כל הצ'סטים ו... כל הצ'סטים? אני אשים פה את הצ'סטים איתכם, יחד איתכם. אני שם מלא צ'סטים כי אני אצטרך מלא מקום. פה שמתי, פה, ואז פה, ככה. עכשיו עוד קומה, אוי. תגיד שאתה כבר חוזר אליהם, מה כל כך שנייה. עוד קומה פה. ועוד קומה כאן. שיט. עשיתי את זה טוב. בשביל שזה יהיה פה. אוקיי, ככה. עולה 3 צ'סטים. אפשר לפתוח את הכל, הנה אני אדגים. ועכשיו... אוקיי, עכשיו אני צריך... איפה זה? הנה. אני... ככה. עכשיו אני אקח חרב, סתם למשל כל הנשקים יהיו כאן. אוקיי, עכשיו אני אמלא פה את התיבה בנשקים לחזור אליכם. אני אסיים פה עם כל התיבות ואני אחזור אליכם. אוקיי, חזרתי והספקתי לבינתיים רק את הצ'סטים החשובות. יש לנו פה 2 קשת. עכשיו פה אני אשים ארו.
נתחיל לשים עץ. הנה, יש כאן מלא. אוקיי, את זה. אני לוקח כל סוג ירוק. שנייה רגע. איפה זה? איפה מה? זה, איפה יש את מה שאתה שם את הדבר הזה? אבל תעשי שיפט ואז תשימי. למה? כי אחרת זה לא ישים לך, אחרת את תיכנסי לצ'סט. טוב, אז לזה אנחנו נשים קול, כי זה כאילו קשור לזרעים. לא, אני אשים זרעים, כי זה קשור לזרעים. בדיוק ככה. בוא נזרוק פה את החצים. אלה. כן, ככה. בוא נמשיך. אכפת לי כמה זמן זה. אז אני אחזור אליכם שאנחנו בעצם... אני אשים פה גם את החצים הרגילים. וב-1 באפריל! שכחתי לציין, פסח שמח לכולם. מתי שיתחיל חופשת הפסח באמת עם השבוע מעצות, אני הולך לעשות כזה משהו במיינקראפט, לבנות מצה, איתכם, לבנות או פירמידה או מצה, מה שאתם תחליטו, תגידו לי בתגובות. טוב, אז אני הולכת לישון. לילה טוב! אתה לא ישן? ישנתי כבר. באמת? נמשיך. אני בינתיים... איפה הייתי? בתחילת. בזה הייתי. כן, אז עכשיו... הנה אדום, אחר כך את זה, אחר כך ורוד, אחר כך עוד אדום, אחר כך תאפור, אחר כך את זה. לקחתי את כל החצים, אני אשים אותם בצ'סט. הנה, יש לי פה את כל סוגי החצים. לא פספסתי שום סוג. לא, זה לא. אוקיי, מצטער על זה. שלחו לי אדם. שנייה, אני אבדוק במה. סתם חרא. מה זה, תגיד שגם היה בטעות עליי. היה בטעות על אחותי, גם לא שלחו אותה. מה, צריך את הסרטון שלך? כן. אני אחזור אליכם כשאני אסיים למלות פה את התיבה. כבר חוזר. אוקיי, חזרתי, ופה מה אני נפיים עשיתי פה אתם הייתם איתי, יש פה חרבות מעץ, מאבן, מזהב, מברזל, כן, מדיימונד, ועוד מדיימונד, ומיהלום, ומיהלום מחושב חוץ מההוא, כי הוא לא מתחשב, ובואו, ושתי בואו מחושבים. מי אבל? אוקיי, אני אעשה פה ארמור עכשיו, ניקח את... טוב, אני לא תיפול. נו, אבל גם אני עומד ליפול. אתה לא עומד. אני אשים פה את הצ'קליס. לא. כן, אז חזרתי בלון. נשים פה את זה. אז כן, אז אתם סתם. רואים נשים פה את הכל. אוקיי. התחלתי כבר. עכשיו ניקח לפי הסדר את הלידר. אחר כך את האש, זה, אחר כך האירון. כן, אז סיימנו. נראה לי יש עוד חצים. לא, אני בחצים האלה עוד. עשיתי את כל החצים. את זה. זה לא יספיק להכל פה. אחר כך את ה... אוי, לא. Пошли, мусор выкинем и поедем на Хелебану. Наташа, ты отдохнула? Давай, сумку дай. טוב חברים, חזרתי ועשיתי המון דברים, כן? לא, אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון. מקווה מאוד שנהנתם. אם נהנתם, לייק. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, תרשמו בבקשה. בואו ננסה להגיע לפחות עד 5 רשומים, 10 רשומים, כי אני בקושי על רשום אחד. טוב, מקווה מאוד שנהנתם ויאללה ביי.